ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם אשר בוחר בנביאים טובים ורוצו בדבריהם הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוננו הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל עמוי ובנביאי אמת וצדק. דירשו אדוני בהימוצוי, קרוהו ביועסוי קרויב, יזויב ראשו דרכוי, ואישוב אל מחשבוי סוב, ויושויב אל אדוני וירחמיו, ולאלוהינו כי הרבה לסלוח, כי לאי מחשבוי סי, מחשבוי סיכם, ולאי דרכיכם דרכוי, נאום אדוני, כי גבו שמיים מאורץ, כן גבו דרכי מדרכיכם, ומחשבוי סי, ממחשבוי סיכם, כי כאשר ירד הגשם והשלג מן השמיים ושומו לא ישוב, כי מרבו אסורת זבוי לידו ויצמיחו ונוסן זרע לזויריה ולחם לא יחיל, כן יהיה דבורי אשר יצא מפי לא ישוב אליי ריקום, כי עם אוסרוס אשר חופצתי והצליח אשר שלחתיו, כי בשמחו סייציו ושלום תובלון, ואורים והגבויס יפצחו לפניכם רינו, וכל עצי השדה עמך וחוף. תחס ענה צוציה לברוש וסרס הסירפודיה להדס, ואוי הולד עינוי לשם לאוי סוילום לא יקורס. כהו יאמר אדוני שמרו משפוט ועשו צדוקו, כי קרויבו ישו עושי לבוי וצדקו סי להיגולויס, אשרי אנוי שיעשה זויס ובנודום יחזיק בו, שוימר שבוס מיכל אלוהי, ושומר יודוי מסויס כל רוהו, ועל יוימר בין הנחור, הנלבו אל אדוני לאמור, עבדל יבדילני, אדוני מעל עמוי, ועל יוימר אסוריס אינני, עץ יובש כי חוי. אומר אדוני לסוריסים אשר ישמרו את שבסויסי ובחרו באשר חופצתי ומחזיקים בבריסי, ונוסעתי להם בביסי ובחוי מויסי יוד ושם טוב מבונים ומבונויס, שהם אוי לא מתן לוי אשר לא יקורס, ובני הנכור הנלווים אל אדוני לשורסוי ולאבו את שם אדוני ליויס לוי לעבודים, כל שוימר שבוס מיכל אלוי ומחזיקים בבריסי, ואבי יויסים אל הר קודשי ושימחתים בבייס תפילוסים, אוי לא יסיים וזבחיהם לרוצוין על מזבחי, כי וייסי בייס תפילו יקורא לכל העמים. נאום אדוני אלוהים מקבץ נדחי ישראל, אוהד הקבץ הולוב לנקבוצום. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות,
אוהל הנמון אוי מבוי סמדבר ומקיים שכל דברו ומסבו צדק נמון התואה דינוי אלוהינו ונמונים דבורכו ודובור אחד מדבורכו אוכל לא ישור ריקום כי אל מלך נמון ורחמון אותו ברוך התואה דינוי אוהל הנמון בכל דבורו רחם על ציון כי בייס חיינו ולוב הסנפש תושיות תסמר במרוב יומנו ברוך התואה דינוי משמח ציון בבונאו, שמחנו אדינו אלוהינו, בליהו הנביא עבדכו, ובמלכוס בית דוד משיחכו, במהרה יבוא ויוגל ליבנו, על כיסו לא ישב זור, ולא ינחל עוד אחרים בסקבוידוי, כי בשם קודשכו נשבעת אלוהי, שלא יכבה נרוי, לא ילום ועד, ברוך אתה אדינו. מוגן דוד.